אל אמונה ועיניו אל צדיק וישר הוא. אמונה של מה שנקרא אין עוד מלבדו. אמונה של מה שנקרא שאין עצה ואין חוכמה ואין תבונה נגד השם. תעשה סלטות באוויר ודבר אלוהינו יקום לעולם. אם הקדוש ברוך הוא החליט משהו, אף אחד לא יכול לשנות את זה. יהיה זה מי שיהיה, גם אם הוא יצרף איתו את השכינה וגם הוא יעשה לא יודע מה, בסופו של דבר אותה עוגה שהקדוש ברוך הוא הכין, זה מה שיצא מהתנור. תרצה לא תרצה, תלחם בזה לא תלחם בזה, וכאשר יענו אותו כן ירבה וכן יפרוץ. הם אומרים פן ירבה, רוח הקודש אומרת כן ירבה. הם אומרים נראה מה יהיו חלומותיו, ורוח הקודש אומרת נראה דבר מי יקום דבר יהיו דברכם. זאת אומרת רבותיי, צריכים לדעת, יכול להיות בעולם שלנו מציאות של קנאה, יכולה להיות בעולם שלנו מציאות של שנאה, של תחרות, אפילו בין בני אדם, בין אחים, אפילו בין אנשים גדולים. הניסיון הוא ניסיון. אבל אנחנו צריכים לדעת דבר אחד. אם אני אהיה חדור אמונה מתחילת הדרך עד סופה, יהיה לי הרבה יותר קל להתמודד. ואני רוצה להסביר את מה שאמרתי. יש לאנשים הרבה בעולם שלנו, לצערנו, מה לעשות? אנחנו בני אדם. אנחנו קרוצים מחומר. קשה לנו לראות שמישהו אחר מצליח בשעה שחלילה אנחנו במקום הזה לא הצלחנו. קשה לנו לראות שמישהו הדברים הולכים לו כמו מים בזמן שלנו לא הולך כלום. יש לו כסף כמו זבל, הוא לא יודע אפילו מה לעשות איתו, ואתה מחפש את הפרוטה. אז נוצר פה איזה קונפליקט, כאילו למה? כאילו, אתה מתחיל לסנוע אותו, כאילו, יש קטע כזה שאנשים שונאים את אותו אחד. כאילו הוא הביא את הכסף. כאילו הוא עושה לך דווקא, כאילו, בוא תגיד לי, הוא לקח לך משהו? אני שואל אותך, הוא החליט אם להיות עשיר או עני? בואו נלך אחורה. בואו נהיה קצת יותר חכמים. רבותיי, יש לנו בעיה, אתם יודעים, הבעיה שלנו היא בעיה שאנחנו לא מתבוננים. אם אנחנו נתבונן ונחיה באמונה, החיים האלה יעברו לנו בקלות. הצרות של בני האדם מתחילים, רבותיי, במלחמות שלהם האחד בשני.